בוקר, בוקר טוב לכולם, מה שלומכם? אני שמחה לראות אתכם כאן. בזמן האחרון אני בחרתי בכמה הרצאות שהן הרצאות שקשורות למציאות משתנה ומאתגרת, וככה הם החיים. בדיוק עכשיו הייתה הפסקת חשמל קלה ונכבה לי המחשב, כל מי שנכנס מקודם יצא ושוב הכנסנו קישור חדש. זה אומר שאם אני יודעת מראש שאני קמה בבוקר וכל דבר יכול להיות אחרת, כמו שאומרים, לקום בבוקר זה סיכון וסיכוי. אז אני אקום יותר בטוחה, כי אני בטוחה שאני אהיה מוכנה לזה. אם אני חושבת שהכל יהיה טוב, אני עלולה להתאכזב. זה אומר שאם יהיה טוב זה בונוס, ומציאות משתנה זה משהו שבשגרה. ואנחנו צריכים להיות חזקים מול המציאות הזו. אז מי שלא מכיר אותי, שמי איריס טוכבנד, אני מאמנת אישית בחירה, יש לי מרכז בירושלים להתפתחות ומנהיגות אישית, והתפקיד שלי זה לעזור לאנשים להרגיש יותר טוב, להתמודד יותר טוב, לפתח חוסן מנטלי, ואני מאמינה כשבן אדם לומד לקחת את המושכות בידיים שלו ולנהל את החיים שלו, יכול לעצב את החיים שלו כפי שהוא רוצה, כמובן בהתאם למציאות. כי המציאות היא לא בידיים שלי, מה שבידיים שלי זה הבחירות שלי, ההחלטות שלי, מה שאני עושה, מה שאני מגיבה, הפעולות שלי, זה בידיים שלי. לא בידיים שלי כרגע דברים אחרים, כמו למשל מצב המדינה, מצב הכלכלה, אם זה גשם, אם זה לילה, אם זה בוקר, ואם מישהו אחר חושב עליי משהו מסוים שאני לא יודעת, זה לא בידיים שלי. אז היום אני אתן מצגת, ואני אתן את זה דרך מטאפורה של עונות השנה. מה זה אומר? זה אומר שכל עונה יש לה איזשהו אפיון בחיים שלנו, ואתם תנסו לזהות באיזה עונה אתם נמצאים עכשיו, כל אחד בעונה שלו, ותנסו לראות באמת איך זה מסתדר לכם עם החיים, וגם אני אתן לכם 4 דרכים להתמודד עם מציאות רצויה בחלק השני של ההרצאה. אז כמו שתמיד אני מציעה, תהיו שותפים. אם יש לכם משהו לכתוב, אם יש לכם איזו שאלה או משהו, תכתבו בצ'אט. אם אתם רוצים בסוף, יש 10 דקות אחרונות לשאול שאלות, להשתתף, להעלות איזושהי דילמה, תנצלו את זה שאני כאן, אני באמת יכולה לעזור. יש דברים גדולים יותר שאני אשמח שתתקשרו אליי אם תרצו, ואני אתן בהמשך גם את הטלפון שלי. אבל תהיו שותפים, כי ההרצאה היא בשבילכם, וכל המקום זה שבאמת יפה מאוד שיש הרצאות, אבל יחד עם זאת חשוב שגם יהיה איזשהו ככה אינטראקציה. אז אני משתפת מסך, רק עוד רגע. וואו, אוקיי, סבכתי פה, כרגיל. שנייה אחת, זה לא יסתדר לי. או, אני מקווה שאתם רואים את המסך והוא עובר, ואם לא, אז תגידו לי. בסדר? אני מקווה שהוא עובר. יופי. טוב. אז תודה רבה שוב לכל ה-34 משתתפים על המסך, 33 כי אני נחשבת גם כן במסך. אז אני נותנת לכם מטאפורה, מה זה אומר, ותנסו לזהות באיזה עונה אתם נמצאים. חורף זה סערה ומשברים, אביב פריחה והזדמנויות, קיץ זה היבול, זה התוצאות בחיים שלנו, והסתיו זה חשבון נפש. ואני רוצה לתת את זה יותר בהרחבה, שזה משהו שבאמת יכול לעזור לנו לזהות, כי הדבר הראשון שאנחנו נתקלים באיזשהו משבר או באיזשהו משהו, אנחנו מתכווצים, אנחנו לא יודעים מה לעשות. כמו שתמיד אני אומרת, בחשיכה יש שכחה, זה אותם אותיות. כשאנחנו נמצאים בסוג של משבר, קושי, חושך מסוים, אנחנו שוכחים את הכוחות שלנו, שוכחים את היכולות שלנו, שוכחים למי להתקשר, אנחנו מתבלבלים, מוצפים, במתח, סטרס, ובכלל אנחנו ממש מתנתקים לרגע מהמציאות. אז אם אני מזהה או מזהה את העונה שאני נמצאת בו כמטאפורה, אני יכולה לדעת איך להתנהל. אז אני מתחילה. חורף זה בדרך כלל משברים, אוקיי? זה בדרך כלל סערות,
תחשבו, האם אתם בתקופה שיש לכם סערה בחיים? האם את בתקופה של מבול? האמת שרוב המדינה עכשיו נמצאת בחורף, אם תשימו לב, לא רק בחורף הפיזי שיש בחוץ גשמים וזה, אנחנו חודש עוד מעט ינואר בעצם, אנחנו כבר היום הראשון לראשון, דרך אגב 24, ברוך השם הגענו לשנת 24, אז 2024. אז אני אומרת, החורף הוא תמיד תקופה שיש לי משבר, יש לי קושי, לא קל לי, וזה קורה. זה יכול להיות כל מיני דברים, זה יכול להיות ממערכות יחסים קלות, משבר עם הבת זוג או הילדים, יכול להיות גירושים, יכול להיות אובדן, יכול להיות זה בעיה בריאותית. תחשבו, האם בחיים הפרטיים שלכם כרגע אתם נמצאים בחורף? ואני אומרת, אל תבקשו שיהיה יותר קל, אוקיי? תבקשו שיהיה יותר טוב, תבקשו להיות יותר חזקים ויותר נבונים. אל תבקשו להיות פחות בעיות, כי בעיות באות וצצות וכדור הארץ ברוך השם מזרים לנו אתגרים אין סוף. תבקשו יותר יכולות וכישורים, כי אגיד לכם את האמת, מה שאני חושבת ומהחיים שלי הפרטיים, במשבר הכוחות שלנו מתגלים, הכוחות שלנו נראים, זה כמו שכוכבים רואים רק בחושך. אז תבקשו להיות יותר חזקים, יותר נבונים ויותר עם יכולות וכישורים. אל תבקשו פחות אתגרים, תבקשו יותר חוכמה ותבונה. אוקיי, זה כמו חדר בריחה שאני צריכה למצוא את הפתרון איך לצאת ממנו, ככל שאני אהיה יותר חכמה, אני אדע. אז אם אני משתבללת או מתקרבלת או סוגרת את עצמי בתוך החושך, ואומרת לעצמי רק שזה יעבור, אני אסבול יותר, אני מגדילה ומרחיבה את הסבל. אבל אם אני אוכל להגיד לעצמי, רגע, אני יודעת שבכיס שלי לקום בבוקר זה סיכון או סיכוי. אוקיי, אם עכשיו קמתי וזה כיף, יש לי סיכוי לעשות דברים יפים יפה, אבל אם קמתי פתאום ופתאום קרה משהו, ואנחנו כולנו עדים שדברים קורים בפתאומיות, גם הקורונה, גם המלחמה, גם המון המון דברים אישיים קורים בפתאומיות, ואנחנו צריכים להבין שזה המצב באופן טבעי, אני קוראת לזה, ולכן לבקש שיהיה טוב, זה משאלה שהיא יותר תתסכל אותנו אם לא יהיה טוב, ולכן אנחנו אומרים, אני יודעת שאני קמה, זה סיכון, בוא נראה מה יהיה, ואז אני כבר מחושלת. אז תחשבו, האם אני בתקופת חורף? השלב השני זה נהדר, זה מפתח לאביב, לנצל את האביב. אתם יודעים שהאביב הוא קצר, אביב זה תקופה של הזדמנויות. תחשבו על החיים שלכם, האם אתם בתקופה כרגע של הזדמנויות? האם יש פתאום איזשהו משהו שפתאום אתם אומרים, וואו, אם אני לא אפספס את זה, לא יודעת, פגשתם איזה מישהי, פגשתם איזה מישהו, יש לכם הזדמנות לעשות משהו עם החיים שלכם, אולי איזה תחביב שאתם רוצים לממש, אולי לכתוב ספר, אולי אפילו משהו קטן, שאתם יודעים, האביב עובר מהר. הזדמנויות כל הזמן נמצאות, אבל הם עוברים מהר. אז אם אני מזהה או מזהה את המקום הזה שאומרת, וואי, עכשיו יש לי באמת הזדמנות, תפעלו מהר. כי האביב חולף מהר, כמו שכתבתי, ואל תיתנו להזדמנות הזאת לחמוק לכם מבין הידיים. תדעו לנצל אותה, וזה בדיוק הזמן לשתול את מה שאתם רוצים לקצור. אוקיי? הרבה פעמים באביב אנחנו שותלים דברים שאנחנו רוצים. אם אני רוצה לשתול יותר אהבה בחיים שלי, יותר שלווה בחיים שלי, אני אתחיל לעשות פעולות. אם אני רוצה לצאת לאיזה טיול בשנה הבאה, אני אתחיל לחסוך יותר כסף. זה אומר שהאביב הוא קצר, האדמה, כמו שאומרים, באביב טובה, יש לנו יסוד טוב. תחשבו, האם אני בתקופת אביב, והאם אני מסתכלת על ההזדמנות ונותנת לה לעבור, או שאני מסתכל על ההזדמנות ואני אומר, וואלה, צריך לתפוס אותה מהר, כי היא תיעלם. אז מי שנמצא בתקופת אביב, גם אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט במה אתם נמצאים, ואפשר יהיה באמת לפתוח את זה. אנחנו נלמד כאן מכולם. קיץ, קיץ זה תוצאות. עכשיו, לדוגמה, שמרתי על הבריאות שלי, ויש לי תוצאות טובות, ירדתי במשקל, ויש לי כושר, ואני מרגישה טוב. כשמגיע הקיץ, אני צריכה לשמור על זה. מה זה אומר קיץ לשמור על זה? זה כמו שבקיץ אנחנו יוצאים לים ונוסעים לטיולים, אנחנו צריכים נורא להיזהר מהשמש. אנחנו צריכים להיזהר מהעניין של, אני קוראת לזה פולשים בערוגה, כל מיני מתחרים שיש לנו, כל מיני מצבים לא נעימים שיכולים לקחת לנו את זה, פיתויים למשל, זה מצבים שיכולים לקחת לנו את הכסף שחסכנו, כי תמיד מפתה לקנות דברים. צריך לשמור על הערכים, כמו שכתבתי כאן.
אם הקמתי משפחה ויש לי ילדים ונכדים ועכשיו הילדים יצאו מהבית ואני יכולה להיות עם הזוגיות שלי הבוגרת, יש לי ערכים משפחתיים שאני צריכה לשמור על הזוגיות, ערכים מקצועיים, למשל בעסק שלי אני צריכה לשמור על התוצאות, הנה עכשיו המלחמה זה סוג של פולש, הקורונה, הקליניקה הפסיקה לעבוד לתקופה, זה אומר שאני צריכה לשמור על זה, וערכים אישיים, לשמור על הבריאות, לשמור על השמחה, לשמור על השלווה, כי תמיד תבוא תקופה אחרי שאנחנו שותלים שיש שם משהו שנפגע, אוקיי? וכן צריך להיזהר, כי חלק מהדברים לצערנו הרב אנחנו מגלים את זה אחר כך, גם מי שיש לו גינה בבית יודע שנגיד הוא קונה 100 שתילים של עונתיים, תמיד יש איזה 10 או 15% שלא מצליחים, אז צריך לקחת את זה בחשבון שלפעמים יש לנו כל מיני דברים שאנחנו לא תמיד מצליחים בהם, ולפעמים הם לא ישרדו. עכשיו העונה הבאה זה הסתיו, תחשבו האם אני בתקופת סתיו, מה זה תקופת סתיו? תקופת סתיו זה תקופה של חשבון נפש, כלומר הרבה פעמים אנחנו נצטרך להגיד אוקיי לא הצלחתי, לא נורא, זה קורה, ללמוד ליפול בלי להתנצל, אנחנו לא תמיד נצליח במה שנעשה, בלי להתלונן, אוקיי, זה חלק מהסיפור, כמו שאמרתי, אם אני בתקופת אביב שיש לי הזדמנות, וההזדמנות הזאת לא צלחה, לדוגמה חיפשתי זוגיות ולא הצליח לי, אוקיי, בקיץ גיליתי שזה לא הצליח לי, ופתאום עכשיו הגיע הסתיו ואני עושה חשבון נפש, אוקיי, מה זה חשבון נפש? חשבון נפש זה לראות, כמו שכתבתי כאן, מה להשיל ומה להשליך. להשיל זה להתפתח, תחשבו על נחש, שהוא למעשה משיל את האור שלו, ואם הוא לא משיל את האור שלו כי הוא נהיה גדול יותר, האור שלו לא גמיש, הוא צריך להשיל אותו כדי שהוא יוכל להתפתח. אז איזה דברים אני צריך להשיל ממני כדי שאני אוכל להתפתח? יכול להיות שלא ניהלתי טוב את אותה זוגיות, אולי באתי בגישה מסוימת שלא מצאה חן בעיני הצד השני. והדבר השני בחשבון נפש אנחנו צריכים דברים של להשליך. מה זה להשליך? להשליך הרגלים לא טובים, לדבר בצורה אחרת, להתנהג בצורה אחרת, כבר כמו שאנחנו משליכים מהמקרר את הדברים שכבר עומדים שם איזה שבוע וכבר אנחנו יודעים שהם מקולקלים, או שאני רוצה לקנות לי, אני יודעת, בגדים חדשים ואני משליחה דברים מהארון כדי שהשאר ייכנס. זאת אומרת, כדי להכניס דברים חדשים לחיים שלי, אני צריכה או להשיל, לראות מה אני יכולה להתפתח בזכות זה, או להשליך. אני רואה שיש לי פה בצ'אט משפט, או שאני לא רואה טוב, רגע. אני נעלמת וחוזרת. רותי, גם עכשיו, רק אני נעלמת לך. אם מישהו עוד ראה שאני נעלמת, אז תגידו לי, כי אני חושבת שאני יציבה. אז כמו שאמרנו, אני רוצה לחזור על העונות, ולהגיד שדיברנו על 4 מצבים שאנחנו נמצאים בהם בחיים. החורף זה סערה ומשברים, כמו שאמרנו, אל תבקשו להיות יותר, שיהיה יותר קל, תבקשו להיות יותר חזקים, אל תבקשו פחות בעיות, תבקשו יותר יכולות, ואל תבקשו פחות אתגרים, תבקשו יותר חוכמה. תחשבו על זה, מי נמצא בתקופת החורף, אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט. אחר כך דיברנו על האביב, שזה תקופה של הזדמנויות, שאם אני רואה הזדמנות ואני לא מנצל אותה מהר, זה יחמוק לי מבין הידיים. תחשבו, האם יש לי הזדמנות כרגע שאולי אני לא רואה אותה? צריך לעשות אותה מהר מאוד. זה בדיוק התקופה שאנחנו שותלים דברים שאנחנו רוצים לראות בחיים שלנו. קיץ זה התוצאות שאנחנו צריכים לשמור עליהן, כמו שאמרתי. אם ראיתי שמשהו לא הצליח, אז אני יודע שאני צריך לשמור עליו יותר. ערכים משפחתיים, ערכים מקצועיים, ערכים אישיים, ערכים זוגיים. והסתיו זה להבין שיש דברים שאני צריך להשליך, אולי אני צריך לשנות דברים, זה חשבון הנפש שלנו. אלה דברים שאני ככה מדברת עליהם באופן כללי. אז כן אני רוצה, קודם כל תזהו איפה אתם נמצאים, לכל אחד מכם בטח נמצא באיזושהי תקופה בחיים שלו, שהיא או חורף, או אביב, או סתיו, או קיץ או סתיו, סליחה. זה אומר האם אני נמצא במשבר, האם יש לי הזדמנויות, האם אני בתקופה שיש לי תוצאות ואיך אני שומר עליהם, או האם אני בתקופה של חשבון נפש. אלה 4 דברים שאנחנו מזהים אותם, אנחנו יכולים לדעת באיזה נקודת מוצא אני נמצאת. ואני רוצה כן להגיד על המדינה שלנו. המדינה שלנו עכשיו נמצאת בתקופת חורף.
שוב, אני אומרת, זה לא החורף שבחוץ שהגשם, אלא בתקופת משבר. חורף זה תקופת משבר. המדינה שלנו נמצאת בחורף, זה אומר במשבר, אבל עכשיו תנסו לזהות מה יבוא אחר כך. מה יבוא אחר כך? יבוא האביב. זה אומר תמיד אחרי ירידה יש עלייה. אז קודם כל כולנו צריכים להיות אופטימיים. כן, אין ברירה. באביב, כשהמלחמה תסתיים וכשהדברים פחות או יותר יסתדרו, לא לכולנו יסתדרו כמו שרצינו, תנסו למצוא את ההזדמנויות. עכשיו אנחנו בשלהי המלחמה, תנסו למצוא את ההזדמנויות. כי אחר כך בא הקיץ ויש תוצאות, אז אני צריך בהזדמנויות לשתול את הדברים שאני רוצה לחיים שלי. אני כבר מעכשיו מציעה לכולם להתחיל לחשוב מה אני רוצה לשתול כשהאביב יגיע. איזה דברים אני רוצה לשתול בחיים שלי? אהבה, שלווה, הכנסה יותר טובה, תחביב משהו מעניין שאני רוצה לעשות, זוגיות, כל דבר שאתם רוצים, תנסו לראות מה, ותנסו לראות כבר על הצעד הראשון איך אתם הולכים לעשות את זה. כדי שיהיו לכם תוצאות, תוכלו גם לדעת איך לשמור על זה. אז אני רוצה לתת לכם פה 4 דרכים עכשיו להתמודד עם מציאות משתנה בחיינו, לפי התיאוריה בספר של תלמה בר-אב. אם שמעתם על תלמה בר-אב, היא כתבה את הספר לגעת בחיים. אני כבר אמרתי את זה באיזו הרצאה שלי, ואני אחזור על הסיפור שלה, לפני שאני מראה את 4 הדרכים להתמודדות עם... הרצאה. אבל ציטרם יופי. מי שהמיקרופון שלו פתוח, תיקחו אחריות ותסגרו. אני לא אוהבת לסגור מיקרופונים לאנשים, אז בבקשה. ושוב אני מציינת, אם יש לכם משהו לרשום בצ'אט, תרשמו, אם יש לכם שאלה, בסוף ינתנו 10 דקות. אז תלמה בר-אב, כשהיא הייתה בת 6, היא נכנסה, היא כתבה את זה בספר שלה, היא נכנסה לים, אבא שלה לקח אותה לים, והיא נכנסה לבד והיא התחילה לשחות. והיא לא שמה לב שהיא התרחקה מהחוף כל כך הרבה, שהגלים והזרמים שם היו יותר גבוהים, והיא התחילה לטבוע. למזלה, אבא שלה היה שחיין מאוד מאוד טוב, והוא רץ מהר למים, תפס אותה והחזיר אותה לחוף מבטחים. ואז הוא אמר לה, ילדתי, אי אפשר לשלוט בגלים, אי אפשר לשלוט בזרמים. מה שצריך לעשות זה לתפוס את הגל הנכון כדי להגיע לחוף מבטחים. זה אומר, הים, הוא אמר לה, זה כמו החיים. גם בחיים אי אפשר לשלוט במציאות, אי אפשר לשלוט במשברים, אי אפשר לשלוט בעליות ובירידות, בשום דבר אי אפשר לשלוט. מה שצריך לדעת זה איך להתמודד יותר נכון. וכאן צריך להבין שאנחנו צריכים לסגל לעצמנו התנהגות מסוימת, איזה דרך להתמודדות. אז למה אני מספרת את זה? כי היא נכנסה למציאות לא רצויה, אבל היה מי שיציל אותה. לא תמיד יש מי שמציל אותנו. לפעמים אנחנו במשבר ואנחנו לבד, לפעמים אנשים לא מבינים אותנו, ולפעמים אי אפשר להציל אותנו. ואנחנו צריכים להיות חזקים, וכמו שאמרתי, לפתח יכולות וכוחות בזכות המשברים של החיים שלנו. ובמצבים משתנים, זה יכול להיות כל דבר. אז אני אתן פה 4 התמודדויות, ואתם תנסו לחשוב בינתיים על איזשהו מקרה, איזשהו אירוע בחיים שלכם, שאתם, הוא כרגע משתנה, והוא כרגע לא נוח לכם, לא נעים לכם, לא בא לכם טוב כמו שאומרים, ואני אתן את 4 ההתמודדויות, תנסו לזהות באיזה דרך אתם מתמודדים, ובאיזה דרך הייתם רוצים להתמודד. אז הנה אני כבר מראה. דרך ראשונה זה לשבור את הכלים. זה נקרא לנתק ולהתנתק. זה יכול להיות פרידה, יכול להיות גירושים, יכול להיות החלפת מקום עבודה, יכול להיות להחליף עיר. אוקיי, דרך ראשונה זה להתנתק, זה להגיד זהו, גמרתי, אני לא רוצה יותר את הקשר הזה, לצאת מהקשר לגמרי, לשים מחסום, לא רוצה לחזור לשם יותר. זה דרך ראשונה, תנסו לחשוב על איזשהו משהו שיש לכם בחיים, שאתם לא, יש לכם דילמה מה לעשות, זה דרך ראשונה. היתרונות, אני משליך את זה ואני פותח דף חדש. החסרונות, אני מוותר על ביטחון. יש לי מתאמנת בקליניקה שהתגרשה, אבל היא נמצאת בברוך, כי היה לה את ההכנסה של בעלה, ועכשיו זה פגע לה בביטחון הכלכלי, אוקיי? פגיעה באחר, כמו שאמרתי, מחיר כלכלי, לפעמים אנחנו מתאכזבים, כי אנחנו מצפים שמישהו ידאג לנו, מישהו יעזור לנו, ולא תמיד אנחנו מוצאים. והרגשות זה השלמה,
לפעמים שלווה, אני התפטרתי, איזה כיף, לפעמים זה עצב, ולפעמים אני רואה את הטוב בזה. אז תנסו לחשוב האם זו הדרך שלכם לנתק ולהתנתק. כמו שאמרתי, לפעמים זה שלווה ונותן לי דף חדש, אבל לפעמים אני מרגיש בסופו של דבר שאיבדתי את הביטחון שלי, פגעתי במישהו אחר והתאכזבתי שלא עזרו לי או שלא הבינו אותי. זו דרך ראשונה. דרך השנייה היא הכי קשה, אני כבר אומרת לכם, היא מקור למחלות וסטרס מאוד גדול, שזה נקרא לא לעשות כלום ולקטר. אתם מכירים את אלה שמסננים בין השפתיים ואומרים כזה? אוקיי? אני לא עושה כלום, אני מחנך את האחר. מה זה מחנך? אתה לא בסדר, אתה אשם, מצפה שאחרים ישתנו, יש המון מרמור ונכנסים כמובן למרמרה. אם אתם מכירים אנשים כאלה, זה לא פשוט להיות לידם. תחשבו, אולי אני כזה. אולי אני כזה שכל הזמן מתמרמר וזה לא נעים להיות לידי. היתרונות, אני לא עושה כלום, הוא אשם, הם אשמים, היא אשמה, זה היתרונות, אני תמיד צודק. מה פתאום, אני לא עשיתי כלום, זה היא אשמה. אוקיי? זה חופש מלקחת אחריות. יש בזה איזה סוג של אשליה. החסרונות זה ייאוש, כי זה חוזר על עצמו וכל הזמן אני מתאכזב, עוד פעם זה קורה לי, יש תלונות בלתי פוסקות, יש אי עשייה, ובקטע הזה שאני כל הזמן מתמרמר, יש סוג של אטימות, כי אני לא מבין שאני צריך לקחת אחריות. והרגשות הם מאוד קשים, פסימיות, קורבנות, חוסר אנרגיה, עייפות, מיגרנות, לחץ דם, אולקוס. מי שמרגיש את כל הדברים האלה, תחשבו, האם אני מקטר ולא עושה כלום? יש אנשים שנשארים בתוך קשר, שגם הם מרגישים שהקשר נגמר, נהיה כמו שאומרים כבר, אין שם, אי אפשר לעשות אפילו החייאת מתים, ו20-30 שנה ממשיכים להתלונן. יש אנשים שנשארים במקום עבודה, ולא עוזבים רק בגלל הפחד מחוסר ביטחון כלכלי, ומתמרמרים כל הזמן. אלה אנשים שנהיים הרבה יותר חולים. יש אנשים שלא אומרים כלום, גם כשמרימים עליהם את הכל, וגם כשאומרים להם מה לעשות, ולא מתנהגים אליהם יפה, כי לא נעים להם, והם לא יכולים, קשה להם להגיד לא, קשה להם עם עימותים, אבל הם כל הזמן מתלוננים. זה מקור למחלות. תחשבו, האם אתם מכירים אנשים כאלה סביבכם? קשה להם מאוד? אני אומרת לכם כבר שקשה להם מאוד. האם אתם כאלה, שאתם מתמרמרים, שאתם מקטרים, תנסו לראות מה אתם יכולים לעשות עם זה. הדרך השלישית היא דרך לא רעה בכלל, זה דרך שנקראת לשנות את המציאות. אני עכשיו יוצרת מסלול חדש, אני רוצה לשנות את המציאות. זה אפשר נגיד שינוי מקצועי, אפשר שינוי סביבה, אפשר באמת גם החלפה של זוגיות, להגיד אוקיי זה לא נעים להישאר ידידים וללכת למקום אחר. אפשר שינוי הרגלים, אם בן אדם ישן ורוצה להפסיק, או בן אדם שותה ורוצה להפסיק, אם זה לשנות הכנסות והוצאות, אנחנו מחליטים לשנות מסלול חדש, זה דווקא טוב. היתרונות, השגת מטרה, שינוי המצב, שינוי התנהגותי והרגשת שליטה על החיים. אם אני מתכננת את יצירת המסלול מהחדש, כי התנאי למסלול חדש הוא שאני עושה תוכנית. אני לא עכשיו מחליטה לקנות עוד בית ולעבור למקום אחר ולעשות רילוקיישן כשאין לי תוכנית. הרבה אנשים לוקחים סיכונים. זה לא דבר טוב סיכונים. מה שכן טוב זה סיכון מחושב. כי אני לא יודע באמת מה יהיה במציאות, אבל אני מחשב אותו לפחות, אני מנסה להגיע למקום שאני לא אפול על הפנים. החסרונות זה שאני נכשלתי, ניסיתי, עברתי, עשיתי, לא הצלחתי, קורה. יש אנשים שמשנים תחום, למשל בלימודים, או שהולכים לעבוד באיזשהו מקום, כל כך רצו. יש לי מתאמנת כמעט בת 80, שהיא החליטה לצאת לחצי משרה. היא התחייבה לשנה, ועכשיו היא מרגישה שממש היא לא נהנית, היא ניסתה לשנות מסלול, כדי שהיא תקום בבוקר ותראה אנשים. אז כן, לפעמים יש תחושת כישלון, ולפעמים יש המון בזבוז אנרגיה. אז לא תמיד לשנות המציאות מצליח לנו, אבל אני אומרת לכם מניסיון שלי, שאם אנחנו מתכננים את זה נכון, זה יכול מאוד לעבוד ולהצליח. רגשות, כשאני משנת מסלול, כשאני מחליטה או מחליט לשנות מסלול, החלטיות, בהירות, יש לפעמים שזה לא מצליח, אז יש כעס וחוסר אונים באי הצלחה, כי זה סיכון וסיכוי. לשנות מסלול זה בדיוק מה שאמרתי מקודם, זה סיכון וסיכוי. יכול מאוד שאני אצליח, יכול מאוד להיות שאני לא אצליח, וזה בסדר גמור. אז
כאן אני רוצה בחלק הזה, תנסו לראות האם אתם נמצאים במקום הזה של אתם רוצים לשנות מסלול ואין לכם את הכלים לעשות את זה, לעשות תוכנית. אצלי מתאמנים שמגיעים לקליניקה ואנחנו עושים תהליך, לקראת סוף התהליך הם יוצאים עם איזושהי תוכנית לחיים, לפחות למה שהם רוצים להשיג, אם זה לשנה הקרובה או ל5 שנים הקרובות, שזה משהו שהוא מאוד חשוב לדעת האם המסלול הזה מתאים לי. הדרך הרביעית היא לא פשוטה, אבל היא הכי טובה, זה לזרום עם המציאות. לא, אנחנו כאן מבינים שאנחנו לא יכולים לשנות את המציאות. זה דרך קשה, אבל עם הצמיחה, כמו שכתבתי, אנחנו צריכים לקבל את המציאות, שינוי תפיסה ולהתמקד בחיובי. לא תמיד אני יכולה לשנות את המציאות. בואו אני אתן לכם דוגמה של מתאמנת שלי, היא גילתה שהיא מאוד מאוד חולה, והיא לא יכולה להמשיך לעבוד במה שהיא עשתה, והיא צריכה לשנות את החיים שלה, אבל היא יכולה ליפול למקום של קיטורים, כמו שאמרנו, הדרך השנייה זה קיטורים, למה זה קורה לי וזה לא בסדר, ועד היום הייתי מלאת אנרגיה, ומה זה לא פייר, מה אלוהים מעניש אותי, יכלה להיכנס לכאן, אבל היא בחרה, אחרי שעשינו תהליך, לקבל את המציאות ולהגיד, היום אני כבר לא כמו אתמול, היום הבריאות שלי היא כבר לא אותו דבר, אני צריכה לשמור על עצמי יותר, אני צריכה להוריד מטלות, אני צריכה לעבוד בקצב יותר איטי. הבריאות שלה נפגעה כי היא לקחה את עצמה למקומות עם המון אנרגיה והמון עוצמה ופגעה בבריאות שלה. אז אני אומרת, היא צריכה לקבל את המציאות שעכשיו היא לא בן אדם כל כך בריא, והיא צריכה להסתדר עם זה ולקבל את המציאות ממקום של אהבה לעצמה והקשבה לעצמה. אז תנסו לחשוב, האם קרה לכם משהו בחיים שכרגע אתם אומרים אין ברירה, זה החיים, זה מה שקרה. אוקיי, אני מקבלת את המציאות, יחד עם זאת אני בודקת מה אני כן יכולה לעשות, כמו שאמרתי, להתמקד בחיובי. לראות מה כן אני כן יכולה לעשות עם המציאות הזאת ועם המקום הזה שאני נמצאת בו כרגע ואין לי ברירה. היתרונות זה כשאני מקבלת אני יותר פתוחה. למשל דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, תראו, בני זוג תמיד אפשר להגיד להם לכו מפה, לא מתאים לי, אפשר לעשות את השלב הראשון של לנתק ולהתנתק, אבל בואו ניקח את הילדים שלנו לדוגמה. לא תמיד הילדים שלנו אנחנו נסתדר איתם. אני לא יכולה להגיד אני אמחוק אתכם מהצוואה, ואני לא יכולה להגיד אני אתנתק מהילדים שלי, זה לא דבר נכון. אני כן מתחילה לראות איך כן אני יכולה לקבל אותם, כמו שכתבנו. איך לגלות יכולת חדשה לתקשר איתם, אולי אני באמת צריכה לעשות עבודה, איך לראות אותם בזווית ראייה שונה, יש המון המון יתרונות בלקבל את המציאות, כי אני לא יכולה לשנות אף אחד, לא את ההורים שלי, לא את הילדים שלי, לא את החברות שלי, ולא את אף אחד מסביבי וגם אתכם כאן על המסך. החסרונות הם זה שאני צריכה לוותר על שליטה, הרבה פעמים אנחנו לא מקבלים את המציאות כי אנחנו נאחזים במציאות הקודמת, פה אני צריכה לוותר ולהגיד זה מה יש, אין לי ברירה, זה מה שיש, אם זה בריאות, אם זה הילדים שלי או קרה משהו חס וחלילה, אני צריכה לקבל את זה ולוותר על התלונות, להתפשר ולהיות גמישה מול המציאות. אני שוב חוזרת, זאת הדרך הכי קשה אבל הכי מצמיחה. הרגשות צריכים להיות הם באמונה, פתיחות, שמחה, שלווה ואופטימיות. ואני אומרת, אם אנחנו מדברים על הרגש הכי חזק שאני חושבת שצריך להיות כאן, זה רגש של אמונה. שאני צריכה להאמין שאני אתמודד ולא משנה מה יקרה, כי אני לא יודעת מה יהיה מחר. גם היום המצב במדינה, אני לא יודעת מה יהיה עוד רגע. כשבאים אליי מתאמנים לקליניקה, אני כבר לא מציבה את המטרה לעוד שנה ולעוד 5 שנים, אנחנו רק רוצים לעבור את השבוע הבא, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר בבוקר. אז קודם כל בוא נאמין שנעבור את השבוע הבא, וזה משהו שצריך לקחת בפרופורציות. כרגע אי אפשר לעשות תוכניות ארוכות טווח, אפשר, כן, אבל כרגע אני הייתי משהת הכל, כי כל המקומות, גם מבחינת מקומות עבודה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה חברתית, אנחנו בסוג של הערכות ועדיין אין יציבות. אז כל מה שיש לכם לטווח ארוך, תשהו את זה ותהיו באמונה שתצליחו לעבור את הלילה הזה, את המחר ואת השבוע הבא בעזרת השם. אז זה באמת הדברים שאני ככה רוצה לתת לכם, ועכשיו אני רוצה לשחק איתכם משחק.
יש לי עוד דקה, שתיים, ואז אני מעבירה. אז אני רוצה שתרשמו לי בצ'אט, בבקשה. באיזה משקפיים אתם רואים את העולם? איזה משקפיים ישדרגו לכם את החיים? זאת השאלה השנייה. אז זאת אומרת, באיזה משקפיים אני רואה את העולם, ובאיזה משקפיים אני רוצה לראות אותם, שהם ישדרגו לי את החיים. אני מזמינה אתכם לרשום לי בצ'אט, מי מוכן לרשום בצ'אט, באיזה משקפיים הוא רואה את העולם. יש פה עוד אחד, אפשר גם לבחור מאלה, אני תכף אחזיר. איזה משקפיים אני רואה את העולם? תרשמו לי. ואם אתם רוצים גם לרשום מה זה אומר, זה יכול להיות מאוד נחמד, כי למה משקפיים שאני רואה את העולם? כי אני מחזירה לראשון כדי שתוכלו לבחור, כי זה התפיסת עולם שלי, אוקיי? האם אני רואה את החיים שלי כמו תותים, או אני רואה אותם כמו אלה שנוגסים ואלימות, וזה אולי אני רואה אותם שברירים כמו פרפר, אני לא יודעת. הנה יש לנו בצ'אט, רק רגע, אני בודקת. משקפי פרפר, תמי מצוין, אני אשמח שתוסיפי, או אפשר לפתוח את המיקרופונים, זה בשלב הזה אתם יכולים גם לדבר, מי רוצה לפתוח את המיקרופון? אני פתחתי. יופי, אז בואי תגידי לי מה את אומרת, מי זאת תמי? אני בחרתי את הפרפר. יופי תמי. א', אני חסידת חופש. נהדר. וכמו שאת אומרת, לשנות, אז אני רוצה לטוס מהמקום מגורים שאני נמצאת בו היום למקום אחר. מקסים, לאן את רוצה לנסוע תמי? לא לנסוע, לגור. את רוצה לגור בארץ אחרת? בעיר אחרת. בעיר אחרת. יופי, נהדר, אז כמו שאמרנו... מבית שאן לראשון. קודם כל, החלטה נבונה לאור המצב. דבר שני, כמו שאמרתי, תעשי תוכנית, איך את תסתדרי, כי את עושה רילוקיישן ממקום שאת רגילה למקום שאת לא רגילה, תבדקי האם זה המקום שאת רוצה, האם שם יהיה באמת את החברותה שלך, מבחינה התנדבותית, מבחינת אווירה, מבחינת עבודה, מבחינת בית, מבחינת כיוונים. לא, אני בן אדם שמתאקלם מהר מאוד. מקסים, זה יכולת מקסימה. אין לי בעיה בכלל להתאקלם. יופי. ואני חשבתי טוב ואמרתי, אני לא בגיל השלישי, אני חושבת המענה לגיל השלישי בראשון ייתן לי יותר טוב מאשר בבית שאן. קודם כל אני מאחלת לך המון הצלחה, ואני לא מכירה אותך, אבל לפי הקול שלך את נשמעת בן אדם שמח, בן אדם אופטימי, בן אדם חברתי, ואשרייך תמי, אשרייך. תודה. כל טוב. תודה ולא טעית. יפה, אני שמחה. הנה אני רואה, תודה. יש פה גם משקפי עננים, נאוה כתבה עננים, אם את רוצה לפתוח או לרשום מה זה אומר, איזה עננים, האם זה העננים הצמריריים, העדינים, היפים, או שזה עננים שחורים, מה את עושה כשיש עננים, איך את מתמודדת עם העננים בחיים שלך, באיזה תחום העננים האלה מופיעים, אוקיי? אם את רוצה אפשר לפתוח את המיקרופון. ורד כותבת משקפי פרחים, מקסים, מקסים, יופי, איזה פרחים, מה זה אומר, מה היית רוצה להפריח בחיים שלך ורד? אני מאוד אשמח אם מישהו רוצה להגיד או להוסיף, אתם יכולים להוסיף בצ'אט או לפתוח את המיקרופון. שוש כותבת משקפיים ורודים לבבות, רוצה להיות באמונה שהעולם טוב ורוב האנשים טובים. כרגע בחיים שלי אני לומדת ורוצה להתפתח. מקסים, שוש, ורודים, משקפיים ורודים, זה באמת להיות באמונה שהעולם טוב. אני מאמינה שהעולם הוא טוב, ואני מאמינה שגם אם קורה לנו משהו רע, אנחנו יכולים למצוא את הטוב בתוך הרע. כי אין רע טהור ואין טוב טהור. תמיד יש רע וטוב, בתוך הרע תמיד יש טוב, ובתוך הטוב יש רע. זה אומר שכל רגע מחדש אנחנו יכולים למצוא דברים טובים, שזה בדיוק המקום שאמרנו להסתכל על החיובי, במציאות הרביעית של לזרום עם המציאות, להסתכל על החיובי, להסתכל על מה קיים, וכמו שאמר, את לומדת להתפתח וללמוד. יופי, ממשיכה להתפתח וללמוד, ורוצה ללמוד להתפתח. יופי. כן, בבקשה. אני בחרתי במשקפיים שרואים שם זוג עיניים, זה ממש, כשאני מצטלמת אני באמת נראית ככה, ואני מסתכלת בהיגיון על כל דבר, ואני רואה כל דבר איך שהוא נראה.
מקסים, זה אומר בוחנת, שהראייה שלך ברורה. כן, אני מסתכלת ואני בוחנת את הכל, ואני לא חולמת חלומות ולא שום דבר. מה, אתה רואה את המציאות כפי שהיא. זאת אומרת שאת בן אדם מאוד ריאלי. אני יודעת אם אני ריאלית, אבל כן, מסתכלת. תראי, משקפיים שלנו זה אני מסתכלת, כמו שאת אומרת, אני מסתכלת, זה מתוך תפיסת העולם שלי. תמיד יש פרשנות. אוקיי, השאלה איך את מפרשת את זה. אני יכולה להיכנס לחדר ולחשוב, וואלה, חדר מעניין או חדר לא מעניין, משעמם או לא משעמם. זה אומר שזה עניין של התפיסת עולם שלך בתוך הראייה שלך. אבל מה שאני רואה... ראייה הגיונית. מה? כן, מבחינה הגיונית. בוחנת את העולם מבחינה הגיונית. כן, בדיוק. ואיך את האם זה מבחינה רגשית? נכון? איך אני מבחינה רגשית? כי את יותר שכלית מאשר רגשית, אני שומעת ממך. יכול להיות, אני יודעת, כן. כן. אבל מה שאני יכולה להגיד, מה שאת אומרת ואיך שאני רואה אותך ואת המשקפיים, זה שאת בן אדם ישר, את בן אדם כנה, את דוגרית, אוקיי? זה מאוד חשוב לציין את זה, כי העיניים פתוחות בו, את לא פוחדת מהאמת, את לא פוחדת להגיד את האמת, אוקיי? אולי לא תמיד את אומרת אותה, אבל את אולי רואה אותה. וזה משהו שיאמר לזכותך, שאת בן אדם ישר. כן. מה זה המשקפיים עם הקוביות? זה מה שאת מפרשת, תשמעי, אני לא אומרת לאף אחד מהמשקפיים, זה מה זה אומר לך. מה זה? לא. זה לשחק עם המזל. יכול להיות, בשבילך זה לשחק עם המזל, זה אומר שאת אומרת החיים הם הימור. כן. כן. רגע, אני רואה פה, יש פה עוד צ'אטים, רק שנייה, אני כבר... עננים, או יופי, נאוה כותבת, עננים טובים, לפעמים בהירים ולפעמים כבדים. נכון, מקסים, אמרת נאוה, כי באמת החיים, לפעמים אני קמה בבוקר, כמו שאמרנו, זה סיכון, ולא נעים לי וכבד לי, ולפעמים אני קמה זה נעים, ואני בכל מקרה בשניהם מתחזקת. כשנעים לי ובהיר לי, אני עושה את הדברים שכיף לי, וכשלא נעים לי, אני מנסה לראות מה יכול לעזור לי, או מי יכול לעזור לי. לא תמיד הימים הם יפים, אי אפשר שהכל יהיה כל הזמן ורוד, אוקיי? זה אשליה. בואו נמשיך נראה, תודה רבה, ממש תודה נאוה. ויותר לפרוח בחיים, ורד מצוין, תחשבי באיזה תחומים את רוצה לפרוח, באיזה תחומים היית רוצה להפריח דברים, להביא דברים לעולם. פריחה זה גם סוג של תוצאה שאני רוצה באמת להוציא אותה החוצה, להביא את הדברים הטובים שלי. שוש, תודה מתוקה, תודה, אני מחזקת. אוקיי, תודה. אתי אומרת, יש לנו עוד 2 דקות חבר'ה, אם מישהו רוצה לרשום עוד משהו זה נהדר. מה אתי אומרת? רק שנייה. סימני שאלה היא בחרה. אני סקרנית לגבי העתיד המקצועי שלי, מרגישה שהולכת לשינוי טוב, אבל לא יודעת מה עדיין. אז קודם כל תנסי לחשוב, כמו שאמרת, מה משהו טוב, מה השינוי הטוב שזה הולך לתת לך, ותסתכלי על המקצוע או על מה שבחרת לעשות מבחינה מקצועית, האם יש בזה את מה שאת רוצה, אוקיי? זה כמו שאני הולכת לחפש דירה עם מרפסת, אז אני כמובן לא אכנס לדירות שאין להן מרפסת. האם אני נכנסת, רואה מרפסת, וואלה, הנה יש פה כבר דבר אחד שאני רוצה. אז תנסי לראות מבחינה מקצועית, האם מה שיש, הדברים שאת רוצה לשנות לטובה, מתאימים לך. לדוגמה, אם עבדת עד עכשיו, עד שעה 5 בערב ונורא התעייבת, ומציעים לך משרה ואת מעדיפה חצי משרה, אז את לא תקחי יותר משרה שלמה, תקחי חצי משרה. זאת אומרת, כל אלה שיצאו לך משרה שלמה, את תגידי להם תודה רבה, עבדתי קשה עד היום, היום אני רוצה חצי משרה. זה אומר לפי מה שאת רוצה טוב בשבילך, תביני קודם כל מה את רוצה, תוכלי ללכת למקום של איזה דברים טובים יש שם. יופי, תודה רבה, נהדר. ראובן כותב משקפי המסכות. אני אשמח להבין מה זה אומר ראובן משקפי המסכות. למטה אני מבינה בצד ימין, נכון? אז אני רואה שהם מחייכים. מה זה אומר לך ראובן? אני מאמין גדול שאם אתה מחייך לחיים, החיים יחייכו לך בחזרה. עכשיו, אם אני מצליח בכל ההיבטים, זאת אומרת, פה למשקפיים יש 2 צדדים. אם אני מצליח גם כלפי החיים, או להסתכל אחורה על מה שעשיתי וזה, ומחייך, גם לפעמים כשקשה, גם לפעמים אני משוכנע. אחרי 80 שנה, אני משוכנע שהחיים יחייכו לי בחזרה.
נכון, אז אתה מדבר פה על משהו מאוד רוחני ויפה, שזה מה שתיתן לעולם, בסוף תקבל. ולא משנה ממי. מקסים, מקסים. תודה רבה ראובן, זה נושא מאוד גדול, אפשר לעשות עליו הרצאה שלמה, כי מה שאנחנו נותנים, אולי אני לא אקבל, אולי אפילו אם אני אתן לו למישהו והוא לא ייתן לי, אני אקבל את זה אפילו ממישהו אחר. זה לא משנה ממי, אבל אני אקבל בסופו של דבר את הטוב. וכאן צריכה להיות התמדה בראיית הטוב. זה הקונץ. זה כל הזמן. יופי, תודה. יש לנו עוד צ'אט. מה עם משקפיים משדרגות? מה זה אומר דבורה? את יכולה לבחור איזה משקפיים שאת רוצה, או שאת רוצה להמציא משקפיים משלך? לא, את שאלת שם שאלה שנייה, איזה משקפיים ישדרגו לי את החיים? כן, אבל כולם כבר נתנו את המשקפיים שישדרגו להם, אז אולי תגידי את, יש לנו עוד דף, הנה כאן, אם את רוצה יש עוד אחד. משקפיים שישדרגו לי את החיים, זה המשקפיים שיעשו אותם יותר טובים. אני למשל מסתכלת על החיצים קדימה ואחורה, מה ששם פה, פה למעלה? זה כאילו, אוקיי. כן, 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 כן. אז נניח אם את רואה מחשבה לא טובה או משהו לא טוב, להעיף אותו. יופי, להשליך, תקופת הסתיו, חשבון נפש, זה טוב לי, לא טוב לי. אולי זה כבר לא מתאים לי, אולי זה התאים לי לפני שנה והיום זה לא מתאים לי, מצוין. זה אומר שאני משדרגת את החיים שלי, אני עושה סדר, כמו שאני רוצה לסדר את הארון, את המקרר, את הבית, אני עושה סדרים ואז אני מצליחה להגיע למקום יותר אולטימטיבי, אני קוראת לזה יותר טוב. יופי, נהדר, אני חוזרת אליכם. יש כאן עוד משקפיים עם שעון. נכון, מה זה אומר לך? זה אומר שהחיים רצים וצריך ליהנות, לנצל כל הזמן את הזמן לטוב, לעשות דברים טובים, יופי. ליהנות מהחיים. אין זמן. מצוין. לא, יש לנו זמן, אנחנו צריכים... יש, אבל לנצל נכון. אותו. אנחנו יופי. לא שמים לב איך שזה עף. נכון, אנחנו צריכים לנצל את הזמן נכון, כי הזמן לא מתחשב בנו. נכון. הדקה שעברה מקודם, אין, היא לא תחזור יותר בחיים, זה לא כמו כסף. בדיוק. כסף אפשר לייצר שוב. יופי, נהדר. אני מצטערת, אני חוזרת אליכם, כי הזמן שלנו נגמר. אני מקווה מאוד שנהנתם, אני רושמת את מאוד. הטלפון שלי בצ'אט. מי תמיד שרוצה אנחנו... להתקשר אליי איתך ולהתייעץ, תמיד נהנים. ההרצאות שלך ברורות, מעניינות. אני תודה. משתדלת לא לפספס אותה. תודה רבה, אני ממש שמחה לשמוע, ממש תודה. אז אני אשמח אם מישהו יש לו דילמה, שאלה או משהו, אתם יכולים להתקשר אליי, אפילו אני רושמת את הטלפון שלי בצ'אט. הנה, רק עוד רגע. איפה אני? מה עשיתי פה? 052-5432-006, איריס טוחבנד. ומי שרוצה להתקשר, להתייעץ, לשאול שאלה מוזמן, אני תמיד מוכנה לעזור, במיוחד בתקופה כזאת, שלפעמים אנחנו במצוקה ואנחנו לא תמיד יודעים מה לעשות בכל מיני תחומים, זה יכול להיות אישי, בריאותי, מדיני, מחשבתי, מנטלי, רגשי, אני תמיד כאן לעזור לכם וכאן בשבילכם, ונתראה בהרצאה הבאה, ומאוד תודה שמחתי רבה. תודה. תודה לכולם. ושיהיה לכם יום נפלא, בשורות טובות וימים טובים יותר. אמן. להתראות. להתראות. ביי, תודה.